חברים, אני נמצא במרכז חוויה של זיקר 01 שהגיע לישראל, רכב סיני מאוד מפורסם. אז אנחנו תכף מתחילים מסיבת עיתונאים, רכבים מחוסים. מי ששואל איפה זה נמצא, זה נמצא בבניין של וויקס בגלילות. אז הושקו שני דגמים לזיקר, זיקר 01, בואו נראה לכם, וזיקר X. זה הזיקר 01 מאחורה. זה הזיקר X. זיקר 01 מקדימה. אני נמצא בעולם תצוגה בגלילות בתל אביב, בעתיד יפתחו סניפים נוספים בחיפה ובראשון. אנחנו נכנסנו לזיקר 01. Good morning. Open all windows. בואו ניכנס לזיקר X. גג פנורמי, פתיחה של הדלתות מבפנים, לחיצה על הכפתור, זה פשוט דחיפה. יש פה תא חבוי. שלח ואתה מרים. אוקיי, תודה. כן. הפתיחה של הבגאז', תסתכלו, לחיצה על הכפתור. הסרטון המלא מהשקה של זיקר ניתן למצוא בערוץ היוטיוב שלנו, מועדון רכב חשמלי. ביי ביי לכולם.